אנחנו יכולים למרות פרשנויות שונות, הסברים שונים, לטעם הקורבנות שהוא מאוד מאוד רחוק מאיתנו. יש פסקה מאוד יפה ברב קוק, שהרב קוק אומר שיש צד ש... כשאנחנו היום קוראים את הקורבנות, את תורת הקורבנות, זה כמו היום לקרוא תווים בלי לדעת לשיר אותם. זאת אומרת, הנחת היסוד היא שכשבית המקדש היה קיים, והכל היה פעיל ועובד, וחי ותוסס, ומלא תשוקה, ובכל הרבדים, הרוחניים והפיזיים, אז הקורבנות ניגנו. זאת אומרת, זה היה ממש אפשר היה לשמוע את המוזיקה של התורה הזאת של הקורבנות, ועכשיו אין לנו אלא רק את התווים שדרכם אנחנו צריכים לנסות להבין. את טעם הקורבנות, את משמעות הקורבנות, ובהקשר הזה אני רוצה להביא בפניכם מחלוקת מאוד יסודית בין הרמב"ן לבין הרמב"ם, והמחלוקת הזאת יש בה משהו שהוא מלמד אותנו כבר לגבי תורת הקורבנות, משהו מאוד ראשוני ויסודי. אני רוצה שניכנס לזה, אני רגע מנסה לפתוח את דף המקורות, והנה נועם, אתה תשתיק את מי שצריך. יופי. אז אומר הרמב"ן כך, בואו נפתח ישר ונראה את הדברים. הנה בכתוב הזה טעם הקורבנות שהם אישי ריח ניחוח לדוני. ואמר הרב במורה הנבוכים, כי טעם הקורבנות בעבור שהמצרים והכסדים, אשר היו ישראל גרים ותושבים בארצה מעולם, היו עובדים לבקר ולצון. כי המצרים עובדים לטלה והכסדים עובדים לשידים, אשר יראו להם בדמות צעירים, ואנשי הודו עד היום לא ישחטו בקר לעולם, בעבור כן ציווה לשחוט אלה השלושה מינים לשם הנכבד, כדי שיוודע כי הדבר שהיו חושבים כי הם בתכלית העבירה, הוא אשר יקריבו לבורא. ובו התכפרו האבונות, כי כן התרפאו האמונות הרעות שהם מדווי הנפש, כי כל מדווה וכל חולי לא התרפא, כי אם בהופכו אלה דבריו ובהם העריך. הרמב"ן מצטט את הרמב"ם במורה הנבוכים, בחלק ג' פרק מ"ו, שנותן טעם לקורבנות, שזה סוג של סובלמציה, כלומר בגלל יצר העבודה הזרה, וההשפעה התרבותית של הפולחן, שפגשו עם ישראל גם מהבבלים וגם מהמצרים וגם מהכנענים, אז כדי אי אפשר לשחרר אותם מן היצר הזה בבת אחת, מן התרבות, מן הקונטקסט בבת אחת, אז התיקון הוא על ידי היפוך, כלומר, במקום שיקריבו לאלילים, אז מקריבים לקדוש ברוך הוא, לסוג של המרה או של ניתוב של אותו יצר למקום הנכון. אבל למה הרמב״ם אומר את זה? הרמב״ם אומר את זה כי קשה לו עם תורת הקורבנות, זה לא נראה בעיניו ראוי הדבר הזה, ולכן אין לו אלא לפרש את זה כסוג של דיברת תורה בלשון בני אדם, סוג של בדיעבד. הרמב"ן מביא את דברי הרמב"ם פה, ודוחה אותם מכל וכל, ולא רק הוא, אלא כל מי שהיה קשור גם לתורת הסוד, דוחה לגמרי את הדברים, ואפילו במילים חריפות, וכך אומר הרמב"ן על הפירוש הזה של הרמב"ם, והנה הם דברי הווי, ירפאו שבר גדול וקושייה רבה על נקלה. יעשו שולחן השם מגואל, שאיננו רק להוציא מליבן של רשעים וטיפשי עולם, והכתוב אמר כי הם לחם אישי ריח לריח ניחוח. זהו, מקריבים על המזבח רק כדי להוציא מידי ליבן של רשעים וטיפשי עולם? זו הסיבה של הקורבנות, זו הסיבה שספר ויקרא מקדיש חצי ספר כדי לתאר לנו תורת הקורבנות, רק לעשות סובלמציה ליצר העבודה הזרה של עם ישראל? הוא דוחה את זה מכל וכל, והוא גם מראה שעוד לפני כן, והנה נוח מצאתו מן הטבע עם שלושת בניו, אין בעולם כסדי או מצרי, קריב קורבן. זאת אומרת, אז לא היה סיבה לסובלמציה, ובכל זאת כתוב, היטב בעיני השם, ואמר בו וירח השם את ריח הניחוח, וממנו אמר אלי בו לא הוסיף עוד לקלל את האדמה בעבור האדם, והבל לוי גם הוא מבחורות צונו מחל ואין, ואיש השם אל הבל ואל מנחתו, ולא היה עדיין בעולם שמץ עבודה זרה כלל. ובלעם אמר את שיבת המזבחות ערכתי ועל פר והמזבח, ואין דעתו לשלול ממנו אמונות רעות. ולא נצטווה בכך, אבל עשה כן לקרבה אל האלוקים, כדי שיחול עליו הדיבור ולשון הקורבנות, וחלילה שלא יהיה בהם שום תועלת ורצון, רק שוללות עבודה זרה מדעת השוטים. טוב, אני חושב שהרמב"ן הבהיר את עמדתו ביחס לדחייה של שיטת הרמב"ם, שזה רק כדי להוציא מידי עבודה זרה, אבל הוא לא אמר עדיין משהו פוזיטיבי.
והנה הוא עכשיו מציע פירוש, ויותר ראוי לשמוע הטעם שאומרים בהם, כלומר בקורבנות, כי בעבור שמעשה בני אדם נגמרים במחשבה ובדיבור ובמעשה, ציווה השם כי כאשר יחטא יביא קורבן, יסמוך ידיו עליו כנגד המעשה, ויתוודה בפיו כנגד הדיבור, וישרוף באש הקרב והכליות שהם כלי המחשבה והתאווה, והקרעיים כנגד ידיו ורגליו של אדם העושים כל מלאכתו, ויזרוק אדם על המזבח כנגד דמו בנפשו, כדי שיחשוב אדם בעשותו את אלה כי חטא לאלוהיו וגופו ובנפשו, וראוי לו שישפך דמו וישרף גופו, לולי חסד הבורא שלקח ממנו תמורה, וכיפר הקורבן הזה שיהיה דמו תחת דמו, נפש תחת נפש, וראשי איברי הקורבן כנגד ראשי איבריו, והמנות שניתנות להחיות בהן מורי התורה שהתפללו עליו בקורבן התמיד, ועבור שלא ינצלו הרבים מחטאו תמיד, ואלה דברים מתקבלים, מושכים את הלב כדברי אגדה. לאחר מכן הוא מוסיף עוד טעם בתורת הסוד, אבל בכל מקרה מה אומר הרמב"ן, אני רגע מוריד את דף המקורות כדי שנוכל לראות אתכם, הרמב"ן אומר דבר כזה, הקורבן הוא תמורה. כלומר, כשאדם היה מקריב את הקורבן, הוא היה חווה כאילו הוא מקריב את עצמו. ובמקום שדמו יישפך, אז דם הקורבן ישפך. ובמקום שבשרו יישרף, בשר הקורבן מוקרב. כלומר, הקורבן הוא חוויה תמורה, שבמקום שהאדם יקריב עצמו אל השם, אז הוא מקריב קורבן אל השם. אני הייתי מבקש ללכת בנתיב הזה, אבל ללכת צעד אחד קדימה, כדי להבין את תורת הקורבנות. וכדי להבין את תורת הקורבנות, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, שנדמה לי שחייבים לשאול אותה לפני שאנחנו צוללים לעומק תפיסת הקורבן. בואו נדמיין סיטואציה פשוטה. בזמן בית המקדש, ספר ויקרא פותח בקורבנות נדבה, לא בקורבנות חובה. יש קורבנות חובה שאדם צריך להקריב כאשר הוא חוטא, הוא מביא חטאת, הוא מביא אשם. יש קורבנות שמביאים אותם במועדים, בזמנים קבועים. אבל יש מערכת שלמה של קורבנות, זו המופיעה בתחילת ספר ויקרא, עולה, מנחה ושלמים, שהקורבנות האלה הם קורבנות שאדם מביא לרצונו, כלומר הוא יכול כל ימיו לא להביא אף קורבן, והוא יכול להביא. מה המוטיבציה שלו להביא קורבן? ומה הוא בוחר להביא? בואו ניקח דוגמה פשוטה, אדם קם בבוקר, נניח הוא גר בבאר שבע, הוא קם בבוקר והוא אומר בזמן בית המקדש, אני רוצה היום להביא קורבן להשם. למה? מה גורם לו לרצות להביא קורבן להשם? הוא לא חייב, הוא לא מצווה. אני אומר שוב, מדובר על קורבנות נדבה, שאדם מביא לרצונו, הוא לא חייב, הוא יכול כל ימיו לא להביא קורבן נדבה. הוא יכול להביא רק את קורבנות החובה, אם הוא חטא, אם הוא אשם. מה גורם לו להגיד, אני רוצה עכשיו לקחת כבש מן העדר שלי, ולעלות לירושלים ולהקריב אותו קורבן? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, נניח, אוקיי, רוצה להקריב קורבן, שם את הכבש בבגש, עולה לירושלים, מגיע לבית המקדש, מביא את הכבש אל הכהן בפתח העזרה, ושואל אותו הכהן ואומר לו, איזה קורבן אתה רוצה? בסדר, הבאת הכבש, אתה יכול לבחור, האם זה עולה? לא לקחת כבש, אלא לקחת חבילת סולת, ביחד עם שמן ולבונה ולהביא מנחה. כי גם זאת נדבה, מנחת נדבה. מה גורם לבן אדם, א', לרצות להביא קורבן, כשמדובר בקורבן נדבה, וב', מתי הוא בוחר להביא קורבן עולה, ומתי הוא בוחר להביא קורבן שלמים, ומתי הוא בוחר להביא קורבן מנחה? לעניות דעתי, ובשביל להשתכנע במה שאני אומר, צריך לצאת למסע ארוך שלא נצא אליו, אנחנו רק נטעם ממנו היום טעימה, אני חושב שאדם בחר את הקורבן לפי האופי של הקורבן הזה, מה הוא מבטא בעמידה שלי מול ריבונו של עולם. זו חוויה אחרת לעמוד מול הקדוש ברוך הוא כמקריב קורבן עולה. זו חוויה אחרת לעמוד מול הקדוש ברוך הוא כמקריב קורבן שלמים. אני מאמין שכשעם ישראל הקריבו את הקורבנות, הם ידעו מה כל קורבן מבטא, והם בחרו איזה קורבן להביא לפי
התנועה הפנימית, לפי צורת העמידה מול הקדוש ברוך הוא, שאותו קורבן רצה לבטא. הם ידעו את זה, ולכן הם בחרו להביא קורבן עולה ולא קורבן שלמים. שוב אני אומר, מדובר על קורבן נדבה. משל למה הדבר דומה? תחשבו נניח שהיה לנו עכשיו בסידור התפילה, צורות שונות של תפילה. יש לנו את זה, תהילים. יש לנו את מזמורי תהילים. עכשיו אדם קם בבוקר והוא מרגיש שהוא רוצה לקרוא תהילים. עכשיו הוא יכול לבחור איזה מזמור הוא רוצה להגיד. אם הוא חש מצוקה, הוא יבחר מזמור של מצוקה. אם הוא חש קרבת אלוקים, הוא יבחר מזמור של קרבת אלוקים. אם הוא חש הודיה לריבונו של עולם, אז הוא יבחר מזמור של הודיה. אם הוא חש כעס ורצון לנקום באויביו, והוא יבחר מזמור שמבטא בקשה מהשם לנקום באויביו. הוא יודע איזה מזמור, כל מזמור אמור לדעת, או אם הוא למד תהילים, איזה כל מזמור, איזה רגש בעמידה מול הקדוש ברוך הוא מבטא, וממילא הוא בוחר את אותו מזמור כדי להגיד אותו. אני רוצה לטעון שאותו הדבר ביחס לקורבן. כשאדם בחר להקריב קורבן עולה, הוא ידע מה הקורבן הזה מבטא. כשהוא בחר להקריב קורבן שלמים, הוא ידע מה הקורבן הזה מבטא. ולכן הוא בחר להביא דווקא עולה ודווקא שלמים. לא נותר לנו, אלא לנסות להיין קצת ברגש של כל קורבן. במה הוא מבטא? איזה צורת עבודת השם הוא מבטא? עד כדי כך, אני יכול להגיד לכם שפעם הייתה לי חבורה שלמדתי איתם את תורת הקורבנות במשך שנה שלמה, ואחרי כל קורבן כתבנו תפילה, תפילות כנגד תמידים תקנו, נכון? אנחנו יודעים שהתפילות הן כנגד הקורבנות, ואמרנו לעצמנו, בוא נכתוב תפילה אחרי שהבנו מה קורבן עולה מבטא, בוא נכתוב תפילה. שכשנרצה להקריב קורבן עולה, ואין לנו היום קורבן עולה, נוכל להתפלל את התפילה שהיא תפילת עולה, או תפילה שהיא תפילת שלמים, או תפילה שהיא תפילת מנחה. ובעצם אני מבקש עכשיו לצאת איתכם למסע קצר, שיתבונן בהבדל בין עולה לבין שלמים, ולנסות להבין איזה חוויה רוחנית מבטא קורבן עולה, ואיזה חוויה רוחנית מבטא קורבן שלמים, ומתי הם מקריבים עולה ומתי הם מקריבים שלמים. מה נרוויח מזה? א', נדמה לי שזה יקרב אותנו קצת לתורת הקורבנות. ב', אנחנו נצליח ללמוד על איזה הבחנה עמוקה בעבודת השם בין שני הקורבנות האלה ושתי החוויות הללו. וג', במהרה יבנה בית המקדש, אם יהיו קורבנות, הם יודעים שיש על זה מחלוקת, אז כולנו נדע ישר מתי להקריב עולה, מתי להקריב שלמים. אז בואו נצא עכשיו ביחד אל המסע הזה ונתחיל בקורבנות. אני חוזר לדף המקורות, ותראו איך התורה מתארת קורבן העולה ויקרא. ושוב אני מדגיש, מי שעדיין לא קלט את זה, חשוב שיפנים. אנחנו מדברים פה על קורבנות נדבה, לא על קורבן חובה. כלומר, על קורבן שאדם יכול לבחור אם להביא אותו או לא להביא אותו, לרצונו, רצונו החופשי. הוא יכול כל ימיו לא להביא את הקורבן הזה, כי הוא קורבן נדבה, הוא אופציה. ובואו נראה איך התורה מתארת את סליחה, את עולת הנדבה. בואו נקרא. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם. אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר תמים יקריבנו אל פתח אוהל מועד, יקריב אותו לרצונו לפני אדוני. הביטוי הזה לרצונו הוא קריטי. למה הוא קריטי? כי אמרנו, מדובר בקורבן נדבה, הוא לא חייב. הוא יכול לא להביא אותו. אז לרצונו הוא מביא אותו. מה הוא עושה עם הקורבן? ושמח ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו. הפסוק הזה הוא בעייתי. למה הוא בעייתי? כי לפני רגע נאמר לרצונו, כלומר שזה קורבן וולונטרי. מצד שני כתוב, ונרצה לו לכפר עליו, כלומר זה כפרה על עוון. אם זה כפרה על עוון, אז לכאורה זה צריך להיות קורבן חובה. אם לאדם יש עוון, הוא צריך להביא קורבן כדי לכפר, כמו חטאת, אז למה הוא לא צריך להביא עולה כדי לכפר? ואם זה לרצונו, אז לכאורה זה לא קשור לחטא, לכפרה על חטא. אז איך מצד אחד זה וולונטרי, מצד שני זה לכפר? כי החטאת לדוגמה, היא באמת קורבן חובה,
כי היא מחפרת ולכן היא קורבן חובה. אז למה הקורבן הזה הוא לרצונו מצד אחד, ומצד שני נרצה לו לחפר עליו? הפרשנים פה מנסים לפרש או להציע הצעה, לדוגמה, הגמרא ביומה וגם בתוספתא במנחות, אומרת כך, ועל עולה, היא מתארת על איזה חטא מביא כל קורבן. אז חטאת, אבון חטאת, אשם, אבון אשם, ועולה מה? עולה, אבון לקט שכחה ופאה, ומעשר עני, דברי רבי יוסי הגלילי. עקיבא אומר, אין עולה בא, אלא על עשה ועל לא תעשה, שניתק לעשה. כלומר, מה אומרת פה הגמרא? הגמרא, תבינו מה המגמה שלה. היא מחפשת איזשהו חטא שאפשר יהיה להגיד שעליו מביאים את החטאת. זה לא החטאים, זה לא השגגות הקלאסיות שמביאים בגללם חטאת. סליחה, אמרתי חטאת, הכוונתי לעולה, כן? זה לא החטאות הקלאסיות, החטאים הקלאסיים שמביאים עליהם עולה, חטאת או אשם. אז צריך לחפש פה איזה סוג של חטא שעליו מביאים עולה. אבל זה בעייתי. הנה, תראו לדוגמה את רשי. ונרצה לו, רשי אומר, על מה הוא מרצה לו? אם תאמר על קריטות ומיטות בדין, או מיטה בשמיים, או מלכות, אינו מרצה אלא על עשה, ועליו הניתק לעשה. לאו הניתק לעשה זה לאו שאפשר לתקן אותו על ידי מצוות עשה. כמו לדוגמה, גזלה, יש איסור לא תגזול, אבל יש עשה והשיב את הגזלה. אז על לאו כזה לא צריך להביא חטאת, אם אדם גזל הוא לא צריך להביא חטאת, כי זה לא לאו רגיל, אלא לזה לאו שהוא אחר כך יש לו עשה, אז מה הוא מביא עליו? הוא מביא עליו עולה. אבל מה קשה בכל ההצעות האלה? כי בכל ההצעות האלה מה שקשה, זה שהן לא פותרות את הסתירה של קורבן עולה. אם יש חטא ספציפי שקורבן עולה מחפר עליו, אז לכאורה קורבן עולה צריך להיות קורבן חובה, שאני צריך לדעת שאם, לדוגמה, חטאתי בלאו הניתק לעשה, אז אני לא מביא חטאת, אבל אני חייב להביא עולה. כמו שהלאו שהוא לא ניתק לעשה, אני חייב להביא חטאת, אז הלאו שהוא ניתק לעשה, אני חייב להביא עולה. אבל התורה אומרת שהעולה היא וולונטרית, היא קורבן נדבה. אז איך אפשר להגיד שזה בא על חטא מסוים? הצעה אחרת שאולי מנסה למתן את זה עוד יותר, מופיעה ברמב"ן. הרמב"ן אומר, וראי אגדה, וויקרא רבי תניא רבי שמעון בר יוחאי, אין העולה באה אלא על עבירת הרהורי הלב. אמר רבי לוי, מקרא מלא הוא, והעולה על רוחכם לא תהיה, או והעולה על רוחכם לא תהיה, העולה מחפרת על העולה על רוחכם. ויש לו גם הוכחה לכך, וכן ביוב הוא אומר, ואלה עולות מספר כולם, כי אמר יוב, אולי חטאו בניי וברכו אלוהים בלבבם. כלומר, מה מציע הרמב"ן? הרמב"ן אומר, אולי עולה באה על חטא יותר אמורפי, לא חטא מאוד ברור, אלא על חטא אמורפי, כמו לדוגמה, חטא של הרהורי הלב. אדם חוטא בהרהורי ליבו, הוא לא צריך להביא קורבן, כי דברים שבלב אינם דברים. אבל הוא יכול, יש לו אפשרות, להביא קורבן נדבה. מה הראיה? שאיוב הביא קורבן על בניו, כי הוא חשב, קורבן עולה הוא הביא, לא חטאת, כי הוא אמר, אולי חטאו בניי וברכו אלוקים בלבבם, כלומר, הרהור העולה על הלב, כן? ברכו אלוקים בלבבם, הכוונה שהם קיללו את אלוקים. אני רוצה ללכת צעד אחד יותר מהרמב"ן, ולהציע דווקא מאיוב, שאולי הדגש באיוב שאפשר ללמוד ממנו למה הוא הביא עולות שם, זה לא בגלל הערעור של הלב, אלא בגלל האולי. כלומר, כשאדם עושה חטא ברור, הוא צריך להביא חטאת. אבל כשאדם לא חוטא חטא ברור, אלא נניח אדם קם בבוקר, ומרגיש באופן כללי ריחוק מאלוקים, הוא מרגיש רחוק, הוא מרגיש שהוא לא בסדר, הוא מרגיש שמשהו לא עובד כמו שצריך. עכשיו, הוא לא יכול להצביע על חטא ספציפי ולהגיד, חטאתי בחטא הזה ולכן אני צריך להביא קורבן חטאת או קורבן אשם. שואלים אותו, מה, במה אשתו שואלת אותו, אני מרגישה שאתה לא במצב רוח טוב היום, מה קרה לך? הוא אומר, לא יודע, אני מרגיש שאני בריחוק מהקדוש ברוך הוא. היא שואלת אותו, למה, מה עשית?
הוא אומר לה, תשמע, אני לא יכול להצביע על שום דבר מעשי שעשיתי, אבל אני מרגיש רחוק. אומרת התורה, על זה אדם מביא קורבן עולה. עכשיו, לכן זה לרצונו. לרצונו, למה זה וולונטרי? זה וולונטרי כי אין פה חטא ספציפי, הוא לא יכול להצביע. אם אין חטא ספציפי, הוא לא צריך. אבל הוא מרגיש רחוק, הוא רוצה לנדב קורבן כי הוא מרגיש רחוק. ולכן זה לרצונו. ולכן מצד אחד אפשר להגיד לחפר עליו, לחפר עליו לא על חטא מסוים, כמו שרשי חיפש או אפילו הרמב"ן, אלא בלי חטא, ריחוק כללי. מצאתי ראיה לדבר הזה, לא ביחס לקורבן עולה, אלא ביחס לתפיסת התשובה. יש פסקה מאוד יפה של הרב קוק על התשובה, שהיא נקראת תשובה סתמית. וככה אומר הרב קוק, נדלג על איגרת התשובה, לאורות התשובה פרק ג'. הוא אומר, יש תשובה מכוונת נגד חטא מיוחד או חטאים רבים, והאדם שם חטאו נוכח פניו, הוא מתחרט עליו, הוא מצטער על אשר נוקש בפח החטא, ונפשו מטפסת ועולה, עד שהוא משתחרר מהעבדות החטאית, ומרגיש בקרבו את החירות הקדושה הנעימה מאוד לנפשו הנעלאה, והוא הולך ומתרפא. מרמה מאפיין את התשובה הזאת, שהיא מכוונת נגד חטא מיוחד או חטאים רבים. אבל עכשיו הוא מציע עוד תשובה, וישנה עוד הרגשת תשובה סתמית כללית. אין חטא או חטאים של עבר עולים על ליבו, אבל בכלל הוא מרגיש בקרבו שהוא מדוכא מאוד, שהוא מלא אבון, שאין אור השם מאיר עליו, אין רוח נדיבה בקרבו, ליבו אטום, מידותיו ותכונות נפשו, אינן הולכות בדרך הישרה והרצויה הראויה למלות חיים הגונים לנפש תאורה. השכלתו גסה, רגשותיו מעורבבים בכדרות וצמאון, שמעורר לו גאול רוחני, מתבייש הוא בעצמו. יודע הוא כי אין אלוה בקרבו, וזאת היא לו הצרה היותר גדולה, החטא היותר היום, מתמרמר הוא על עצמו. מתוך מרירות נפשית זו באה התשובה כרתייה של רופא אמן. לבבו כולו נטבל בנחלי אדנים, רוח הקודש מקשקשת לפניו כזוג, והוא מבוסר שנמחו כל פשעיו, הידועים ושאינם ידועים, שהוא נברא מחדש, בריאה חדשה, שכל העולם כולו וכל העולמים התחדשו עמו, והכל אומר שירה, חדוות השם מלוא כל. פסקה מאוד מאוד יפה, מאוד מרגשת, שמה שמאפיין אותה זה שהיא מתארת תשובה של תחושה כללית. לא חטא מסוים, תחושה של ריחוק, אדם מרגיש ריחוק. ומתוך הריחוק הזה מתעוררת בו תשוקה לתשובה. אני מבקש לטעון שכשהתורה מציעה אלטרנטיבה להקריב קורבן עולה, הכוונה לעולת נדבה, היא מציעה להקריב קורבן עולה על חוויית ריחוק, ורצון להתקרבות, לא על חטא מסוים, זה מה שמבטא קורבן עולה. אני חושב שזה בא לידי ביטוי במאפיין המרכזי של קורבן עולה, וזה גם שמו, מכאן גם שמו. קורבן עולה נקרא קורבן עולה, מפני שמה שמאפיין את הקורבן הזה, שכל חלקי הבהמה מוקרבים על המזבח. אדם מביא את הבהמה, וכל חלקיה מועלים על המזבח, ומוקרבים על המזבח. לא הכהנים אוכלים מן הבשר, ולא הבעלים אוכלים מן הבשר. הכל מוקרב, לבד מאור הבהמה. מה המשמעות שהכל מוקרב? עולה כליל להשם. עולה כליל להשם זה ביטוי של טוטליות. אם אנחנו הולכים עם רעיון התמורה של הרמב"ן, זה בעצם לבוא ולהגיד, ריבונו של עולם, הגוף שלי, הנפש שלי, הרוח שלי, הכל שייך לך, הייתי מקריב את עצמי אליך, אבל התורה חפצה בחיים ולא בקורבנות אדם, אז הבהמה הזאת תהיה תמורה שמבטאת את העמידה הטוטלית שלי על כל חלקיי לפניך ריבונו של עולם. כלילה השם, אין יותר מאשר חוויה כזאת כדי לתקן את חוויית הריחוק. אדם חש רחוק שאין אלוקה בקרבו, והוא בא בקורבן עולה ואומר, ריבונו של עולם, הכל שלך, הכל שייך לך. אני מקריב את כל הבהמה כסימבול, כסמל שאומר, הכל שייך לך, אני שייך לך. זה קורבן עולה, אנחנו נרחיב בו אולי בהמשך, אבל הוא יתברר עוד יותר
כשנניח למולו את הקורבן השני, והוא הבן זוג שלו, קורבן השלמים. נפתח לכם שוב את דף המקורות, ותראו איך התורה מתארת את קורבן השלמים. פרק ג', ועם זבח שלמים קורבנו, אם מן הבקה הוא מקריב, אם זכר עם נקבת תמים יקריבנו לפני אדוני, אני דילגתי קצת, והקריב מזבח השלמים משל אדוני את החלב המחסה את הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב. אז מה מאפיין את קורבן השלמים? הדבר הראשון זה שהוא נקרא זבח שלמים. מה זה זבח? הלשון של זבח במקרא היא גם קורבן, אבל יש לה עוד משמעות ללשון זבח במקרא. המשמעות השנייה של לשון זבח זה סעודה. סעודה. לדוגמה, הסיפור של דוד ויונתן בבריחה משאול, הוא אומר לו שם, כי זבח משפחה לנו בעיר. מה זה זבח משפחה לנו בעיר? מנגל. על האש. זבח משפחה, זאת אומרת שהם מקריבים, שוחטים כבש, שמים אותו על האש ואוכלים את הזבח. עכשיו שימו לב, זה מרתק שהקורבן הזה נקרא לא שלמים, אלא זבח שלמים. העולה הרי גם היה יכול להיקרא זבח עולה. למה דווקא השלמים נקראים זבח? כלומר, למה המילה סעודה מצטרפת אל המילה שלמים? הדבר קשור למאפיין השני של השלמים, שהוא נקרא שלמים. למה הוא נקרא שלמים, אומר רש"י? שלמים שמטילים שלום בעולם. דבר אחר, שלמים שיש בהם שלום למזבח ולכהנים ולבעלים. מה מאפיין את קורבן השלמים? בניגוד לקורבן העולה, על המזבח מוקרב רק החלבים, מוקרבים רק החלבים, השומן של הבהמה, ושאר הבשר מתחלק בין הכהנים לבין הבעלים. הכהנים מקבלים את החזה ואת השוק, והבעלים מקבלים את כל שאר הבשר ואוכלים אותו. עכשיו שימו לב, זה מאוד שונה מקורבן עולה. כלומר, אם בקורבן עולה כל הבהמה מוקרבת על המזבח, ובזבח השלמים יש שם חלוקה, כן? כמו שרש"י אומר, הם עושים שלום, כי המזבח מקבל חלק אחד, והכהנים מקבלים חלק אחד, והבעלים של הקורבן מקבלים חלק שלישי. אז האופי של השלמים הוא אופי אחר לגמרי. מעתה, לכאורה היה אפשר לומר, שמה גורם לבן אדם שעלה לירושלים, אני מזכיר לכם, מדובר בקורבן נדבה, בן אדם עלה לירושלים, הביא כבש, נכנס אל העזרה, הכהן אומר לו, איך תרצה שאני אעשה לך את הכבש הזה? מה אתה רוצה? עולה או שלמים? מה הוא יענה? לכאורה, פעם שאלתי את התלמידים שלי את השאלה הזאת, מה הם אמרו? השאלה אם הוא רעב או לא. אם הוא רעב, יגיד שלמים, כי אז הוא מקבל חלק מהבשר ואוכל. אם הוא לא רעב, יגיד עולה. כי אז הוא לא מקבל כלום. לכאורה זאת החלוקה הבסיסית. אבל כמובן שזה לא מדויק. למה? אני אגיד את זה, אני אמשיך את הבדיחה של התלמידים, ואני אגיד שאם הוא רעב, אז הוא יכול להקריב עולה, וללכת אחר כך לאכול באגריפס, שם באיזה סטקייה טובה. למה דווקא שלמים? הוא יכול להקריב עולה ולאכול אחר כך. אז הנקודה היא לא אם הוא רעב או לא, אלא הנקודה היא האם הוא רוצה לאכול כחלק מהקרבת הקורבן, או שהוא רוצה קודם כל להקריב את הקורבן ואחר כך לאכול באגריפס, אכילת חולין. כלומר, ההבחנה בין שלמים לבין עולה היא אולי ההבחנה הכי יסודית של העולם היהודי. היא הבחנה בין תפיסה שאומרת, עבודת השם דורשת ממני להקריב את כל תאוותי לריבונו של עולם. אין מקום לרצון שלך לאכול, אין מקום לתאוות האכילה שלך. אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא בחוויה של צום, הכל להשם, הכל שייך להשם. זה עולה. לעומת זאת, שלמים,
זו צורת עבודה אחרת לגמרי. זה מקום שבו אדם בא ואומר, ריבונו של עולם, אני רוצה לעבוד אותך, אבל אני רוצה לעבוד אותך גם דרך התאוות שלי. אני רוצה להביא קורבן ולהקריב לך חלק, וחלק לתת לכהנים, אבל חלק גם לאכול, לאכול קורבן, לאכול אותו כחלק, במילים אחרות אני אתבטא באופן יותר חופשי, זה לפתוח שולחן עם הקדוש ברוך הוא. זבח שלמים זה סעודת שלמים. זה לעשות עם הקדוש ברוך הוא. יש אנשים שהאופי שלהם הוא אופי של עולה. כליל השם, אין מקום. הקודש הוא קודש, ובסדר, אם אדם צריך לאכול, יאכל באגריפה, זה לא חלק מעבודת השם. אל תקדש לי את האכילה. עולה, כליל השם, אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא, כליל. אלה אנשים של עולה. יש תפיסות עולם של עולה. יש הגות של עולה. ויש תפיסה של שלמים. והתפיסה של שלמים באה ואומרת, אני רוצה שגם היצרים שלי, גם התאוות שלי, גם החלק הפיזי שלי, יהיה חלק מעבודת השם. ולכן אני רוצה שהאכילה שלי לא תהיה בחוץ אחר כך באגריפס, אחרי שגמרתי להקריב. אני רוצה שהיא תהיה כאן בעזרה, כחלק מאכילת הקודש. כי גם זה קודש, כי גם אכילה היא חלק מעבודת השם. זה קורבן שלמים. זו חוויה אחרת לגמרי מקורבן עולה. עכשיו אני רוצה להוכיח לכם שקורבן שלמים באמת מבטא את הדבר הזה. עכשיו, אולי אני אנסח את זה אחרת. אחרי שהבחנו את ההבחנה היסודית, קודם כל אפשר להבין עכשיו מה גורם לבן אדם לרצות להקריב עולה, ומה גורם לבן אדם להקריב שלמים. אמרנו מקודם, כשאדם מרגיש ריחוק מהקדוש ברוך הוא, כשאדם מרגיש שהוא רוצה להתקרב, כשאדם מרגיש שהוא צריך לבטל את עצמו לפני השם, הוא יביא קורבן עולה ויגיד, השם, אני כולי שייך לך. אבל כשאדם מרגיש אדרבה, קרבה לאלוקים, והוא לא מרגיש שכמו שהרב קוק תיאר את זה, הוא מרגיש שאדרבה הוא יכול ומסוגל להעלות את התאוות שלו אל הקדוש ברוך הוא, ולעבוד אותו גם דרך האכילה וגם דרך הקורבן, גם דרך עבודה רוחנית וגם דרך עבודה פיזית, אז הוא יביא קורבן שלמים. עכשיו תראו, זה גם, אני רוצה להגיד כדי שנחדד את זה, זה גם הסמל ובאמת גם המציאות. נתחיל בסמל, הסמל הוא שבעולה כל הבשר עולה, כאילו להגיד אין מקום לחומריות. הכל נשרף, כל הבשר נשרף על המזבח, כל הבשר של הקורבן. זה כאילו לבוא ולהגיד, התכלית של עבודת השם זה, אני משתמש במילה מודרנית קצת, כן? להרחין, להרחין מלשון להפוך לרוחני, כן? עם חטא י' ונון, להרחין. התפקיד של קורבן עולה של עבודת השם, זה להרחין את החומר, להפוך את הבשר לרוח. אז כל הבשר מוקרב על המזבח, זה עולה. שלמים, לא כל הבשר מוקרב, חלק מוקרב, כלומר, חלק מהתאוות, מהחומריות, צריך להרחין, לעשות אותו לרוח, אבל חלק לא מוקרב, כי יש מקום גם לבשר. יש מקום גם לחומר. אז זו הבחנה ברמת הסמל, אבל גם ברמת המעשה, כמו שאמרנו, כי פה הוא אוכל בשלמים, הבעלים, זה שמביא את הקורבן, ופה הוא נשאר רעב. אתם רוצים עוד הבחנה שיכולה לחדד בין עולה לבין שלמים? תחשבו על ההבדל בין יום כיפור לבין סוכות. יום כיפור הוא חוויה של עולה. אדם עומד מול הקדוש ברוך הוא, וחמשת האיסורים, אסור לאכול ולשתות, ואסור תשמיש המיטה, ואסור שיחה, ואסור נעילת הסנדל. מה זה האיסורים האלה? זה להגיד, ריבונו של עולם, אין חומר, אני עומד מולך רק רוח. תפילות ותפילות ותפילות, אין מקום לחומר. יום כיפור. עוברים חמישה ימים, ואדם נכנס לסוכה, כמו שאומרים בחסידות, עם הנעליים, עם הבוץ, עם המגפיים, עם הבוץ. ומה הוא עושה? איך עובד את הקדוש ברוך הוא בסוכה? בתפילה? לא. הוא אוכל ושותה וישן. זה קורבן שלמים. זה לקחת את החומר ולהפוך אותו לחלק מהעבודה מול ריבונו של עולם. זה ממש הבחנה. עכשיו, אני באמת חושב
שבזמן המקדש אדם קם יום אחד בבוקר ואמר, אני רוצה עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא. והוא שאל את עצמו, איך אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא? מה יותר מתאים לי עכשיו? מה יותר מתאים למצב הרוחני שלי? להתקרב לקדוש ברוך הוא בחוויית עולה, או להתקרב לקדוש ברוך הוא בחוויית שלמים? ועל פי זה הוא הכריע אם להביא כבש לעולה או כבש לשלמים. כי זה נדבה, זה תלוי בו, זה תלוי בבחירה שלו, זה תלוי בחוויה הרוחנית שהוא מבקש לייצר לעצמו. חוויה כזאת או חוויה כזאת? עכשיו אני רוצה להגיד לכם מה אנחנו מרוויחים כשאנחנו מבינים את הדבר הזה. מעבר עוד פעם להבחנה בין שתי צורות של עבודת השם, שאפשר לראות את זה, אפשר לחתוך את כל העולם היהודי על פי עולה ועל פי שלמים. על פי עולה ועל פי שלמים. אפשר לראות הגויות, ברור שתנועת המוסר, ניקח כדוגמה, היא תנועה של עולה, כליל השם, לבטל את התאוות, לבטל את היצרים. ברור שתפיסת הרב קוק היא תפיסה של שלמים, עוז החיים הטבעיים, לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם דרך החומר. תרצו במשמעות אקטואלית, יש ישיבות שהן ישיבות של עולה. יש רבנים שהם רבנים של עולה. אני זכיתי, יש פה, אני מתאר לעצמי, עוד אנשים שנמצאים פה, שלמדו בגוש. היו לי שני רבנים, שני מורי דרך, כן? אחד מהם היה כולו חוויה של עולה, זה מה שראית. ואחד מהם היה יהודי של שלמים. ממש אפשר לראות אופי של אנשים. וכאן כל אחד גם על עצמו יכול לבדוק את זה. יש שהוא איש של עולה ויש שהוא איש של שלמים. יש ימים של עולה ויש ימים של שלמים. כמו שאמרנו, יש מועדים, זמנים של עולה ויש זמנים של שלמים. ויש גם לפעמים שצריך גם וגם. אדם יכול להביא שני קורבנות ביחד, עולה ושלמים. עכשיו, חוץ מהרווח הזה של ההבנה העמוקה הזאת של שתי עבודות השם שמתבטאות בשני קורבנות הבסיסיים האלה של עולם ושלמים, אני רוצה להגיד מה עוד אנחנו מרוויחים. אנחנו מרוויחים עוד שאם עכשיו אנחנו נחפש בתורה, אני מרגיש שקיבלנו פה מפתח. למה קיבלנו פה מפתח? כי אם עכשיו אנחנו נפתח בתורה וגם בחז"ל, בכל מיני מקומות, ששם יש פתאום ציווי להביא עולה, או יש פתאום ציווי להביא שלמים, או אחד מייחס חשיבות לעולה, ואחד מייחס חשיבות לשלמים, אנחנו נוכל להבין על פי המפתח הזה, מה עומד מאחורי הדבר הזה, מהי תפיסת העולם שעומדת מאחורי הבחירה להביא דווקא עולה, דווקא שלמים, אנחנו נקבל, זה כאילו לבוא לספר לנו מה האופי, של החג או של הבן אדם, שצריך להביא קורבן כזה או קורבן כזה, זה ממש מפתח שיעזור לנו. אני רוצה לתת לכם שתי דוגמאות, כדי להמחיש כמה זה יכול לעזור לנו, כמה אפשר להבין. דוגמה אחת מהתורה, ודוגמה אחת מחז"ל. אני אתחיל דווקא מחז"ל. הגמרא אומרת, אנחנו יודעים שכשהיו עולים לרגל, היו מביאים עולי הרגל שני קורבנות. קורבן עולה, שנקרא עולת ראייה, עולת ראייה, כן? קורבן עולה. והקורבן השני, הם היו מביאים שלמי חגיגה, שזה שלמים שהם היו מקריבים שם, והיו אוכלים את סעודת החג בסוכות. היה עולה לרגל, משפחה הייתה עולה לרגל, מביאה שני כבשים, כבש אחד הייתה מעלה אותו לעולה, וזה היה עולת ראייה שהם עולים לרגל לראות את פני השם, ואחר כך הם היו מביאים עוד כבש באותו זמן לשלמים, והיו עושים איתו סעודה שם במקדש, סעודת חג. בסדר? זה אומרת התורה. יש מחלוקת יפה מאוד במסכת חגיגה, בין בית שמאי לבין בית הלל. בית שמאי אומרים כך, אדם שמביא כבש, קונה עכשיו שני כבשים בשוק, כבש אחד לעולה וכבש אחד לשלמים. צריך להשקיע, נגיד יש לו 300 שקל, איך הוא מחלק? היינו אומרים, מחלק 150, יקנה כבש אחד ב-150 לעולה, וכבש אחד לעולת ראייה, וכבש אחד 150 לעולת שלמי חגיגה. אומרים בית שמאי, לא, את העולה הוא קונה ב-200 שקל, ואת השלמים, את הכבש לשלמים הוא קונה ב-100 שקל. באים בית הלל ואומרים, לא, הפוך, את העולה הוא קונה ב-100 שקל, ואת השלמים הוא קונה ב-200 שקל. אף אחד מהם לא אומר אותו דבר.
כל אחד מהם רוצה להגיד, זה העיקר, ולכן בואו משקיע 200 שקל, וזה העיקר, ולכן בואו משקיע 200 שקל. עכשיו תראו איזה יופי, אדם קורא את המחלוקת הזאת, לא מבין, אומר, למה בית הלל אומרים ככה, למה בית שמאי, למה זה בעולם 200, זה בעולם זה. אחרי שהבנו את המפתח, ברור, יש פה ויכוח, זה לא ויכוח כלכלי, איפה צריך לשים את הכסף יותר, על העולה או על השלמים. יש פה ויכוח מהי החוויה הדומיננטית של עלייה לרגל. בית שמאי אומרים, אתם יודעים מה החוויה הדומיננטית של עלייה לרגל? אדם בא ונעמד לפני הקדוש ברוך הוא, עולה לירושלים, עומד לפני השם, הוא מלא יראה, הוא מלא פחד. לעלות ולבקר את פני השם בהיכלו, עלייה לרגל, זו חוויה של יראה, עולה היא העיקר, לא שלמים. בסדר, אחר כך הוא גם יוכל לשלמי חגיגה, אבל העיקר זה העולה שהוא מביא, שהוא עומד לפני השם עם קורבן העולה. באים בית הלל ואומרים, בדיוק הפוך. אדם עולה לרגל, הוא בא לפגוש את הקדוש ברוך הוא, לבקר אצלו בשולחן שלו, להתארח אצלו. זו חוויה של קרבה, של שמחה, של אינטימיות, של ביחד. כשלמים הוא קורבן של שיתוף. זה העיקר. שבלי שאתה מבין מראש מה מבטא עולה ומה מבטא שלמים, אתה לא מבין את המחלוקת הזאת. אבל פתאום אתה מבין שזה קודי להבין משהו הרבה יותר עמוק ורוחה לגבי תפיסת החג, לגבי תפיסת עליית הרגל של בית הלל בית שמאי. דוגמה אחת, ניקח דוגמה שנייה מהתורה. ימי המילואים, תקשיבו טוב עכשיו, מאוד מעניין. בשבעת ימי המילואים, יש, מה זה שבעת ימי המילואים? שבעת ימי המילואים זה הימים שבהם בעצם ממלאים את ידיהם של הכהנים לעבוד במקדש. סיוע של האירוע הזה, של שבעת ימי המילואים, סליחה על האקט הפלסטי שיש פה, אבל זה מה שכתוב, לוקחים מן הדם של אחד הקורבנות, תכף נדבר עליו, ונותנים על תנוך אוזן הימנית של הכהן, הבועל הימנית, האגודל והבועל, ובאקט הסיום, שירים אותו להיות הכהן. ככה עושים לכהן הגדול ולכהנים, ולבניו הכהנים, בישיבת ימי המילואים. עכשיו נשאלת השאלה, מאיזה קורבן לוקחים את הדם, ועם הדם הזה, תדעי הכהנים, איל אחד שהכהנים מביאים לעולה, ואיל אחד שהכהנים מביאים לשלמים. עכשיו בסדר, יש גם מקום לזה וגם מקום לזה, אבל ממי מהאלים האלה לוקחים את הדם? עכשיו תקשיבו, למה זה שאלה? עכשיו תגידו, מה לכל הרוחות, ב-9:45 בלילה, אנחנו, אנשים באים לשמוע שיעור בתורה, מה הוא מבלבל לנו את המוח, על ממה לוקחים את הדם שאיתו ממלאים את ידי הכהנים, מן העיל של העולה או מן העיל של השלמים? אבל חברים, זו שאלה, זאת לא שאלה הלכתית בהלכות הקורבנות, זו שאלה בהגדרה של מה התפקיד העיקרי של הכהן לעם ישראל. למה? כי אם התורה תבחר לקחת דם שאיתו ממלאים את ידי הכהנים, איתו ממנים אותם, לקחת דם מן העולה, מן העיל העולה, מה זה אומר שהתורה מבינה שהתפקיד של הכהן? שהכהן הוא מובדל, הוא מופרש, הוא כליל להשם, שהתפקיד של הכהן זה להיות מנותק מהעם, וכמו הרבה כהנים בכל מיני תרבויות, פרוש מהעם לגמרי, לא מחובר, אלא רק כליל להשם, צדיק שנמצא במקדש ועובד את אלוהים, וקדוש קדוש קדוש ומקודש. זה קורבן עולה, כליל להשם. ואם לוקחים מן הדם שלא קורבן העולה, אלא של קורבן השלמים, ואיתו בעצם יוצקים את התפקיד של הכהן, מדם השלמים ולא מדם העולה, מה זה אומר? זה אומר שהתורה מבינה שהתפקיד של הכהן הוא להיות מחבר בין למעלה ולמטה, שלמים שעושים שלום, לתת מקום גם לצדדים החומריים, להיות בתפקיד של חיבור אל העם, ולהיות זה
שמתווך בין העם לבין הקדוש ברוך הוא, שלום, משהו שהוא יותר הרמוני, שהוא יותר שלם, שהוא לא טוטלי, קליל להשם. זאת השאלה. נו, מה מכריע התורה? התורה אומרת שלוקחים מדם השלמים. אל השלמים, אל המילואים או אל השלמים. עכשיו תראו, עד שלמדתי את ההבחנה הזאת בין עולה לבין שלמים, עברתי עשרות פעמים, אם לא מאות פעמים, על הפרשייה של ימי המילואים, וקראתי את הפסוק, ולקח מדם אל השלמים, או אל המילואים של השלמים, ונתן על תנו חוזנו, אם אני תלתנו חוזנו, ולא התייחסתי לזה, בסדר, לקח את הדם מאיל השלמים, ולא מאיל העולה, נו, למה? לקח, כי זה מה שהתורה אומרת. אבל פתאום, שאתה מבין שאיל שלמים מבטא חוויה אחת, ואיל עולה מבטא חוויה שנייה, פתאום השאלה, איזה מהם משמש כמי שמכשיר את הכהן, הופכת להיות שאלה קריטית, שאלה מחשבתית, שאלה רוחנית, בהגדרה של התפקיד של הכהן. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, כמו שתי הדוגמאות האלה, שנתתי לכם עכשיו על המינוי של הכהנים, ועל חוויית עולה לרגל, עלייה לרגל, האם היא חוויה של עולה או חוויה של שלמים, יש לי באופן אישי ובטח עוד יותר, עוד עשרות דוגמאות כאלה מהתנך, שפתאום עם המפתח הזה של עולה ושלמים, אתה פתאום מבין מה התורה אומרת. כדי שלא תחשבו שאני תמיד מקדש את השלמים, נתאר לכם משהו אחר. עם ישראל, עם ישראל, כל יום צריך להביא קורבן תמיד. כבש אחד בבוקר, כבש אחד בין ארבעים. התורה יכולה להחליט מה הוא יביא. אנחנו יודעים את זה שבזמן המקדש כל יום היה את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין ארבעים. כל יום, עולת תמיד, הנה כבר גיליתי, עולת תמיד. אבל לכאורה שאלה, למה עולה? אפשר להחליט. למה התורה מחליטה שכל יום צריך להביא עולה בבוקר ועולה בין ארבעים של הציבור? תגידו טכנית, כי מי היה אוכל את זה אם זה היה שלמים? אנשי המעמד של אותו מעמד שהיו מביאים, הם היו אוכלים את קורבן השלמים. והנה התורה אומרת לא, כל בוקר וכל יום בין הארבעים, עם ישראל מביא עולה, לא שלמים. מה זה אומר? זה אומר שהתורה מבינה שעם ישראל שעומד לפני הקדוש ברוך הוא יום יום, העמידה הבסיסית הראשונית היא העמידה של עולה. אחר כך יבוא גם שלמים, אחר כך אפשר לבנות על הקרבה ועל ה... אבל העמדה הראשונית זה קבלת עול מלכות שמיים, של יראה, של טוטליות. עם זה מתחילים, בבוקר ובין הארבעים, זאת חוויית הבסיס. הנה התורה גם מגדירה, עולה. וכמו הדוגמה הזאת יש עוד המון דוגמאות. אם עכשיו תיקחו לעצמכם נגיד את הקוד הזה של עולה ושלמים, תעובבו עכשיו שבוע עם התובנה הזאת, ותגידו, האם עכשיו אני מרגיש עולה או מרגיש שלמים? אני אתאר לכם את זה במובן הכי הכי פשוט. כן? כמו שהרב סולובייצ'יק מתאר את זה בצורה כל כך מקסימה. כן? הוא אומר, חתן וקלה, כן? נמצאים ביחד, ורוצים להגיע לקרבה. ופתאום, הקלה רואה משהו, זוג צעיר, והם פורשים אחד מהשני, למרות שהם רצו להיות בקרבה וחיכו, והשתוקקו לרגע הזה, ופתאום הם באים אל הקרבה, והיא אומרת, שמע, ראיתי קטם כשושנה, והוא פורש ממנה. איזה חוויה זאת? זו חוויה של עולה, או זו חוויה של שלמים? באותו רגע הזוג הזה הקריב קורבן שלמים, או הקריב קורבן עולה? ברור שהוא הקריב קורבן עולה. זה רגע של הקרבת קורבן עולה. זה רגע של טוטליות, של ויתור, של צום, של קליל.
שיתמסר רק לחוויה אחת ויפסיד, אז הוא מפסיד את השלמות של העולה והשלמים ביחד, אם תרצו לקרוא לזה אהבה ויראה. אם תרצו לקרוא לזה קבלת עול מלכות שמיים ודבקות. הרבה שמות אפשר לבחור איך לתאר את שתיהן, אבל ברור שהן שתי חוויות הפוכות, והן חוויות בסיסיות של תורת הקורבנות, קורבן עולה, קורבן שלמים. עכשיו, אני מבטיח לכם, מתוך ניסיון, זה לא הבטחה באלמה, שאם היינו עכשיו עושים אותו הדבר, לגבי להבין מה זה מנחה, ולגבי להבין מה ההבדל בין מנחה כזאת למנחה כזאת, ולהבין מה ההבדל בין חטאת לבין אשם, היינו מגלים שכמו ההבחנה הדקה הזאת בין עולה לבין שלמים, יש עוד עשרות הבחנות דקות, יפהפיות, עמוקות ועדינות, בתפיסת המידה מול הקדוש ברוך הוא, לאורך כל תורת הקורבנות. כלומר, תורת הקורבנות זה לא סתם טכניק, יאללה, מקריבים בקר, מקריבים, אלא תורת הקורבנות זה ביטוי מעשי, סימבולי, של אופנים שונים של עמידה לפני הקדוש ברוך הוא. אני נוהג לומר שפרקים א' עד ז' של ויקרא, הם אולי פרקי המחשבה המשמעותיים ביותר של התורה, מפני שהם מגדירים באופן כל כך יפה את האופנים השונים של עמידה לפני הקדוש ברוך הוא. אז חבל שאנחנו לא לומדים כל השנה את פרשת ויקרא, אלא רק שבוע אחד, לפחות בתחושה שלי, אבל בעזרת השם אנחנו נראה עוד קצת, שבוע הבא שנקרא את פרשת צו, גם כן נבחן את הדברים האלה, ואחר כך גם נגיע לטומאה וטהרה, ואתם תראו שגם שם, נדמה לי, יש שם דקויות מאוד מאוד גדולות, שדרכן אפשר ממש להבחין על המון מושגים רוחניים שהם באים לידי ביטוי בדברים הסמליים האלה. אבל נדמה לי שיש שם דברים עמוקים ומשמעותיים. אנחנו נעצור פה, בעזרת השם, שבוע הבא. אני כבר אומר שיהיה שיעור בפרשת שבוע, אבל אני, כל מי שלא יגיע בשיעור הבא, אני מראש פותר אותו מהשיעור, שלושה ימים לפני פסח, ניקיונות, עניינים. אני יכול להגיד לכם, לפני 25 שנה בדיוק, באור ליוד ג' ניסן, זכיתי להתחתן, אור ליוד ג' ניסן, אז פעם אחת גרמתי לאנשים לבוא לילה לפני, אני לא מתכוון לעשות את זה עוד פעם, אז מי שמבחינתו הזמן הזה יהיה עמוס הוא חופשי, אבל מי שירצה להתענג על שיעור בפרשת שבוע, אז בעזרת השם גם שבוע הבא יהיה שיעור כרגיל. הפעם בגלל שאני יושב בחדר שאין בו כלי נגינה, אני אשמיע לכם ניגון נפלא, ביצוע מיוחד של אביתר בן דודי, לניגון של חסידות בובוב, למילים של שיר השירים, שהיו שרים את זה בפסח, אל גינת אגוז ירעתי, הקלטה שהיא לא נמצאת ביוטיוב, היא הקלטה שלי, אז תדעו לכם שזה מתנה שאתם מקבלים אותה לרגע עכשיו, ואחר כך לא תוכלו כבר לשמוע, אז נשמע את הניגון הזה, אני מקווה שאני יודע איך לעשות את זה בעצמי, בואו נראה, תגידו לי, צמנו לי אם אתם שומעים אותו. גינת אגוז ירדתי, ירדתי להיות באי בנחל, להיות באי בנחל, לראות הפרחה פרחה גפן, לראות הפרחה לראות הפרחה, פרחה
שמעתם, כן? זה שמור. שמענו, שמענו. יופי, יופי. אז להתראות ונתראה שבוע הבא, בעזרת השם. יישר כוח. כל טוב, יישר כוח. תודה רבה. ברוכים תהיו, להתראות. שבת שלום, להתראות. תודה רבה, רבי תמר.